אחד מהמדענים הגדולים, ניוטון, הוא זה שעשה את כוח המשיכה, הוא עשה המון המצאות. הוא היה בעל אמונה עצום, עצום, עצום. שהוא מצא או גילה איזה חוק של הקדוש ברוך הוא, את החוק הטבע שהשם הטביע בעולם, הוא השתתח על הרצפה, זה נורא ביום, פעם קראתי את זה, השתתח על העולם, ואמר אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אני מודה לך שפתחת לי את העיניים, לראות את הגילוי האלוקות שלך, לראות את החוקים שיצרת בעולם. הרי לכל חוק יש מחוקק, אז כל חוק טבע מגלה על המחוקק, מגלה על הקדוש ברוך. הוא היה בעל מאמין עצום. והוא עשה, מכיוון שהוא עבד מאוד על איך הכוכבים מסתובבים, אז הוא עשה ככה בבית כזאת יצירה שלמה של השמש, של כדור הארץ והכוכבים, איך שהם עושים את הסיבובים שלהם. ונכנס בן אדם אחד, שהוא היה לא מאמין, גם מדען, והוא אומר לנות, וואו, מי עשה כזה דבר שהכוכבים והשמש מסתובבים ככה, כזה דבר על השולחן? והוא זה לבד, מה לבד הוא אומר? אתה לבד! מה הוא צוחק? אומר לו ניוטון, איי איי איי, הדבר הקטן הזה זה 40 סנטימטר, 50 סנטימטר, זה לא יכול להיות לבד. וכל העולם כולו, שמש, ירח, כוכבים, מיליארדי מיליארדי כוכבים, אין מספר. זה כן נוצר לבד, ריבונו של עולם. כשאדם מסתכל על העולם, רואה שיש יד אלוקי שמחיה את הדבר, שעשתה את הדבר וממשיכה לעבוד אותו. אבל מה הבעיה שלנו עוצר אותנו? העיניים הגשמיות. אומר אז לנו עזור, סגור את העיניים. סגור את העיניים, אל תראה את החיצוניות של העולם. תראה את הפנימיות של העולם, את העצם של העולם.